שוב שלום לשירלי דן, מתכננת בתי יוקרה. את הגעת אלינו במסגרת פרויקט של ברוי. נכון. בואי תספרי לנו קצת במגורי יוקרה, על מה את לא מוותרת אף פעם. קודם כל, תכנון וילות יוקרה זה תכנון בית למשפחה. בית שיהיה מפנק, שיהיה כמו מלון בוטיק. היום יש מגמה של 4-5 ילדים, שכל דבר יהיה לו את המקום שלו, שיהיה... מה, לכל ילד סוויטה? סוויטות לכל ילד, אגפים, אגף הורים, אגף ילדים, האגף הציבורי שיהיה open space ופתוח. יש הרבה טרנדים היום בבתי יוקרה. סלון נפרד לילדים? ברור, לא מוותרים על זה, חדר קולנוע, חדר יין. לא, אני מפנטז, אתם מדברות, אני מפנטז, אנחנו מטיילים שם בבית כזה. אגפים וזה, אני בריכות שחייה. רגע, זה בית או ארמון? זה לא בית, זה בית שיהיה מפנק למשפחות עם הרבה חשיבה על פרקטיות ועל תכנון, על הצרכים של המשפחה, על החלומות שלהם, וגם תקציבים שצריך להתחשב בהם. ופונקציונליות זה נראה לי גם חשוב. לא צריך, הפוזה זה הפונקציונליות. הבנתי. האגפים. מה הולך היום? איזה טרנדים? תני לנו דברים שנתקלת בהם לאחרונה, דווקא בבתי יוקרה. קודם כל, יש המון טרנדים. בריכות שחייה, מערכות ספה, חדרי יין במרתפים, חדרי קולנוע, מטבחים חיצוניים. שמה, בגינה הכוונה? בוודאי, מטבחים חיצוניים, בר ברביקיו. ברור שחייבים בגינה. זה חובה. כן, שלא כנסו בטעות הביתה, היה צריך לקח להם זמן לעבור את כל האגפים. זה קשה. נכון. יש דרך עד הבית. הרבה מאוד פינוקים, חשמל חכם, מערכות קולנוע ביתיות. כמה שיותר שהבית יהיה מפנק ופונקציונלי. וטכנולוגי, זה נשמע שצריך כבר היום ממש להיות איש מחשבים כדי לתפעל את הבית היוקרתי הזה. אם אנחנו לוקחים היום בית, אם לוקחים בית ובונים אותו בסגנון, את יודעת, בסגנון קצת יותר רטרו, בסגנון קצת יותר עתיק, גם אז שמים בו מערכות חכמות. כן, הנה, אתה יכול לראות עכשיו את הבית הזה. אנחנו רואים. מאוד מקפידים היום על כל הטכנולוגיה. למרות שהסגנון הוא סגנון לואי ה-16 לצורך העניין. כן, זה לא קשור, צריך להתקדם. גם אם הסגנון הוא רטרו, או טוסקני, או פרובנסי, או בית מודרני, זה לא חשוב איזה סגנון. המערכות היום המתקדמות מאוד חשובות בבית. תופסות חלק מהותי. כן, זה נורא נוח, זה משפר את איכות החיים. כן, סגירת תריסים דרך במקום אחד. סגירת תריסים ראשית, שליטה על כל הבית, מהאייפד, מהאייפון, על הסטריאו, על המוזיקה, על החשמל, ברור. בסיסי. לא, גם כל המערכות ספה וכל הדברים האלה היום הם מאוד מתקדמות. נכון. טוב. כמה שיותר להתפנק. יש לאן לשאוף. כן. תודה רבה. תודה רבה.